the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. הלקוחה שלי חזרה ממילוי. אני לא יודעת אם הסרטון הזה עלה, אבל הראיתי לכם כאן שימוש עם שתי עסקות חדשות והיא חזרה למילוי. אני אשאף לה את הכל וכבר אנחנו מתחילים. בנות, תסתכלו, תסתכלו את העסקה. מי שראתה את הסרטון הזה שהעליתי, אני לא יודעת אם הוא עדיין עלה, אבל אפילו אם הוא לא עלה אז אתם תראו, השתמשתי כאן בשתי אבקות, אחת אבקה שהיא קאבר, שהיא ורודה, והאבקה השקופה שבעצם חיסיתי את הכל. ופשוט יושב כמו שצריך, אני חופרת פה מכיוון שזה אקווריום מאוד עמוק, אז אני מוציאה, למרות שאני הולכת לעשות עוד פעם אקווריום, אבל עדיין, תסתכלו מה זה אבקה טובה. תראו איזה מדהים זה, חבל על הזמן. אז אני הולכת להשתמש בזה, ואני הולכת להשתמש באבקת אקריל שהיא קצת גליטרית, שקופה, כי אני לא רוצה יותר מזה. אז בעצם אני עושה את זה שוב באקווריום. אני מניחה כדור באמת עדין, אתן רואות, הוא לא מלא, ולוקחת מזה כשזה רטוב, ומניחה, משתדלת להניח רק במרכז, כדי לתת אשליה של יותר אורך. בצדדים אני לא ממלא. בגלל שזה רטוב, אני מצליחה לעבוד עם זה, להזיז את זה איך שאני רוצה, עד שזה מתייבש על האבקה. זה קצת לוקח זמן, אבל זה שווה, כי העבודה תצא ממש ממש יפה ומיוחדת, כי הבלינגים האלו מהממים, עם סוג של אולטרה כסף לבן, ממש יפה. זה גם על ציפורן קצרה, ואני מכניסה לכם בסרטון הזה עוד לקוחה שאני עושה לה את זה על ציפורן ארוכה, שתראו איך זה נראה על ארוך ואיך זה נראה על קצר, שזה כל כך יפה. אז כמו שעשיתי ללקוחה הקודמת שראיתם עם הציפורן הקצרה, ואני משאירה באמת בצד, לא ממלא את הכל, כדי לתת שייפ יותר יפה. אני תוחמת את זה אחרי זה בצבע ג'ל לבן, וזה נותן הרגשה שהציפורן גם יותר ארוכה. מה עוד שאני אוהבת את זה יותר, בכלל באירופה שהן עורכות לקים, הן תמיד משאירות קצת כאן, הן לא מגיעות בכוונה עד הסוף, כדי לתת את לציפורן מראה של ציפורן יותר ארוכה, וזה גם יותר מיוחד.
כשמסתכלים על הציפורן וזה לא מלא הכל. פה באמת מיליתי לה את הכל, כי זה הציפורן של הקישוט, אבל כל השאר אני פשוט משחקת. זה נראה כמו איזה סוג של אבנים, ממש ממש יפה, ובטח שעושים את זה באקווריום. אני שמה את האבקת אקריל השקופה, אתם תראו את זה גם על הציפורן הקצרה, אני מחברת פה את הסרטונים ביחד, וזה יוצא ממש ממש יפה. תראו כמה שזה מיוחד, המעוינים האלו, שיש בהם קצת כסוף וקצת לבן וקצת אולטרה, ממש יוצא יפה. זה בסדר, הם רגילות אליהם, תמיד מדברת פה. תראו איזה יפה זה, תראו איזה מהמם. אני זוכרת פסח וראש השנה, כל שנה היינו יושבות עם בקבוקים של לק לבן ועושות פרנצ'ים בחגים. היום הלקוחות כבר לא רוצות פרנצ'ים, מרביתן רוצות ניודים או לק לבן. הקיץ הזה היה לי המון לבן על הציפורניים, פחות פרנצ'ים עושים. אז אני באמת לא אכפת לי, אבל בחגים נורא יפה בעיניי לעשות לבן מנצנץ לחגים. אז אני פשוט משחקת עם זה, עם כל מיני דוגמאות, אבל שככה ייראה לבן, משהו מיוחד. כל כך כיף להוציא ציפורניים יפות, איזה סיפוק זה נותן לנו. צבע יפה יש לו, אתה יודע, פתאום הוא נראה לי התחלת, ופתאום הוא נראה לי לבן, ופתאום הוא נראה לי כסוף. ואני הולכת לשים את האבקה השקופה על הכל. אני טיפה מהבה את זה אפילו, כדי שבשיוף אני לא בטעות אשייף כאן משהו שאני לא רוצה. אז אתן יכולות לראות איזה הבדל זה, כי בעבודה הקודמת לא הראיתי לכם את השיופים, כי אתן מכירות את השיופים שלי. אני רק ככה מחדדת לה את השפיץ. שלי, הן גם מכירות את הדיבורים שלך, אז את מפסיקה? ענתי, את לא חוסכת מהם דיבורים. ענתי, את יכולה לתת לי להמשיך את ה... אז אותו דבר, אל תחסכי גם את הדיבורים, ענתי, את יכולה לתת לי להמשיך זה, לעשות סרטון. סך הכל רק רוצה להגיד להם, תראו כמה זה יפה על ארוך. זה הכל. כן, אבל מתוך זה כבר תחנת. מה תחנתי? את יודעת כמה כותבות לי, את לא תוכנת, תגידי לענת? לא תוכנת, חופרת, תגידי לענת? משטויות שלך, את יודעת, היא מפריעה לי לעשות פה סרטונים, אני אומרת לה. שלום בנות. אז זה מה שרציתי להראות לכם, תראו כמה זה יפה. יש לי כמובן צירות. כן. אבל תראו כמה זה יפה שזה על ארוך, זה נראה כמו אבנים המעוינים, ותראו, זה אחור. זאת אומרת שכשאני אשים פה טופ, זה יהיה פשוט יפה. מה זה הכל? אקווריום. למה את לא עושה את זה גם? איפה הדגים? היא כל פעם צוחקת שאני אומרת את זה. אני רואה, אני משובעת שאני זה לא יעזור. אני אדום, בורדום. נו, אז מה? את צעירה עדיין. ברור, למה, אבל כמה, אני 800, הכל טוב, ואני לא יודע, כמו הבת שלי, אני לא יודע דברים כאלה. אני לא יודע איזה נשמה, אני אבוא למחר אותו בפעם, מה אני אעשה? אני לא יכול לקחים כזה ארוך, כמו שלך, מקסים. זה לא כזה ארוך. לא, מסכנה ארוך. לא, באמת שזה לא. יש בנות... כל שלי הולכת כך, נורא. זה מתיחות.
יכולה, אני מתנה בה. אכול ציפורן, סבא ועוד אחר, אנחנו נפחית אלוהים, כמו, כמו מוחרה. ענת, את יכולה להביא לי את הג'ל הכביש הלבן? הוא פה לידי. כן. כן, שימי במכונה. פעמים, סכן הכלב זה, תאמיני לי. אני יכולה לשים. מתי, זה ג'ל הכביש, את רואה? לא, מותר לדבר, חזרת לשלום. מותר, הנה, זה... זה סלסול הזה, כפרה. זה... תסתכלי, תסתכלי, רצית לדעת מה זה ג'ל הכביש. כן, אני מסתכלת. את רואה? מה הקשר לכביש? בוא נשמע, לא הבנתי. החוטים האלו. הרי הכביש טובה, נכון? נכון. נו, אז זה. כמו רשת כזאת. בצורת טביעה, הבנתי. איפה נהנות אלה שלך? זה בדיוק כמו שהיא תוותה את הקוראים שלה עליי. תפסה אותי, אי אפשר לזוז ממנה. לגמרי. תראי, הוא משפח עליי כל, אם אני לא אפוצץ אותו. מי? הקטן שלה. תביא לי רגע שם את היד. אני אתן לך עוד אחד.